צריכים לפתוח חשבון בנק חדש בישראל? זה לא רק עניין של נוחות. אתם חייבים חשבון שאליו תיכנס המשכורת. אבל איך מחליטים איזה בנק עדיף? איך נמנעים מעמלות מיותרות? דנה ואיתי עברו את זה כבר, והשיחה שלהם תעזור לכם לדעת בדיוק למה לשים לב. בואו נתחיל. היי דנה, מה שלומך? טוב, מה נשמע? אחלה, תודה. שמעתי שלאחרונה פתחת חשבון בנק חדש? אני בעצמי מתלבט עכשיו אם לעבור לבנק אחר. וואו, זה היה תהליך. לא כזה פשוט כמו שחשבתי. היו לי כמה התלבטויות. קודם כל, האם לבחור בבנק עם סניפים ופקידים, או בבנק דיגיטלי שעובד רק אונליין. בסוף החלטתי ללכת על בנק רגיל. כי חשוב לפעמים שיהיה עם מי לדבר פנים מול פנים. כן, זו אחת ההתלבטויות הכי נפוצות היום. אני בהתחלה עברתי לבנק שהסניף שלו היה קרוב לבית שלי. אבל בהמשך גיליתי שהוא לא היה פתוח כל יום. וכשהוא כן היה פתוח, התורים שם היו בלתי נסבלים. בדיוק בגלל זה בדקתי מראש אם יש לבנק סניף קרוב אליי הביתה, וגם פתוח בשעות נוחות. חוץ מזה, ביררתי אם יש הטבות דרך מקום העבודה שלי. מסתבר שיש בנקים שנותנים תנאים טובים יותר לעובדי מדינה, אנשי צבא, מורים, רופאים. וואלה, נקודה טובה. כשבוחרים בנק, צריכים לשים לב לתנאי החשבון ולעמלות על כל פעולה. מי שמבצע את הפעולות אונליין יכול לחסוך הרבה כסף. אני למשל גיליתי שגובים ממני לא מעט כסף על הזמנת פנקסי צ'קים. צ'קים. אני כמעט לא משתמשת בהם יותר. היום אני משלמת בעיקר בהעברות בנקאיות או באפליקציות תשלום, אבל עדיין יש לי פנקס צ'קים לסחירות ולפעמים גם למתנות באירועים. כן, גם אני הזמנתי פנקסי צ'קים רק ליתר ביטחון. מה שכן, מיד הזמנתי כרטיס אשראי. אני משתמש באשראי כמעט לכל דבר. אני כמעט לא מסתובב מזומן. לגמרי. היום אשראי זה must. אבל גם לבחור כרטיס אשראי זה עניין. יש כרטיסים של הבנקים, כרטיסים חוץ-בנקאיים, וכרטיסים של רשתות ומועדוני לקוחות. כל אחד מבטיח הטבות, אבל לפעמים כרטיס עם הטבות יוצא יותר יקר בגלל העמלות. וואי, תשמעי קטע. חבר סיפר לי שהוא ניגש לפקידה בבנק והוא ביקש ממנה לבטל את כל העמלות. והיא ביטלה לו על המקום את כל העמלות. היית מאמינה? האמת ששמעתי על אנשים שעשו את זה. לפעמים מספיק לשאול בצורה ישירה אם אפשר להפחית עמלות, או לרמוז שבודקים הצעות בבנקים אחרים. זה לא תמיד עובד, אבל כשכן, אפשר לחסוך לא מעט. ומה לגבי מטבע חוץ? אני טס המון לחול, וחשוב לי מאוד שבבנק שלי יהיו שערי המרה טובים ועמלות נמוכות. אני פחות בקטע של מטח. רק קונה מדי פעם באתרים בחול, או מחליפה כסף כשאני טסה פעם בשנה. בפעם האחרונה שהייתי בחול, הזמנתי מטח באפליקציה, ואספתי את הכסף מנתב"ג. זה היה סופר נוח. כן, האפליקציה של הבנק באמת הפכה להיות חובה. אני עושה כמעט הכל דרכה. בודק יתרה, משלם חשבונות, אפילו הפקדתי צ'ק דרך הטלפון. היום אפשר לעשות כמעט כל פעולה בלחיצת כפתור. אז אחרי כל החוויות שלנו, מה לדעתך הכי חשוב לבדוק לפני שפותחים חשבון? קודם כל, זמינות. סניף שקרוב לבית עם שעות פתיחה נוחות. אחר כך, הטבות ועמלות. לבדוק איזה תנאים הבנק שלי מציע, ולא משלמים עמלות מיותרות. ולבסוף, שירותים דיגיטליים. חשוב שתהיה אפליקציה נוחה, שבאמצעותה יהיה אפשר לנהל את חשבון הבנק גם מרחוק. מסכימה לגמרי. הכי חשוב לדעת איך להתנהל חכם עם הכסף שלך. ואיך אומרים בישראל? לא לצאת פרייר.